טרמפ על מטאטא. מכשפה על הגובה, עם חתול ועם כובע, עם אף לתפארת, וצמא קשורה בסרט. החתול נהם בנחת, היא חייכה בכל פה, כשטסו עם הרוח על מקל של מטאטא. אך לפתע פתאום הרוח התחלפה, ואופס, הכובע עף לו מראש המכשפה. היכונו לנחיתה, קראה המכשפה, והם חיפשו, ולא מצאו שום כובע בסביבה. ואז מן השיחים נשמע קשקוש זנב, וכלב מקפץ לו עם כובע בין שיניו. ברוב נימוס הושיט לה, ואמר בבקשה, בעוד היא מהדקת את הכובע לראשה. אגב, הוסיף בקול מתקתק ומפתה, אולי אפשר לתפוס אצלך טרמפ על מטאטא? כן, אמרה המכשפה, והכלבלב קיפץ, ואוף, שלושתם המריאו על מטאטא העץ. מעל שדות, מעל חורשות, הם טסו וחלפו. קשקש הכלב בזנב, והרוחות נשבו. המכשפה אחזה היטב בכובע המחודד, אבל אוי לא, הסרט עף לו ועבד. היכונו לנחיתה, קראה המכשפה, והם חיפשו, ולא מצאו שום סרט בסביבה. לפתע מן העץ נשמע משק כנפי ציפור. עורב ירוק הופיע עם סרט במקור. ברוב נימוס הושיט לה את הסרט ואמר, בעוד היא מסדרת את הסרט בשיער. בקול הכי חביב הוא מצייץ ומפתה, אולי אוכל לתפוס אצלך טרמפ על מטאטא? ודאי, קראה המכשפה, והעורב קיפץ, וכך ארבעתם רכבו על מטאטא העץ. מעל ביצות ונחלים הם טסו וחלפו. צעל לו העורב, קרא קרא, והרוחות נשבו. המכשפה תפסה היטב בסרט המנוקד, אבל עכשיו שרביט הקסם עף לו ועבד. היכונו לנחיתה, פקדה המכשפה, אך שום שרביט של קסם לא נמצא כאן בסביבה. לפתע מן המים תראו מי מזדקף, צפרדע ובידה שרביט, רטוב ומטפטף. ברוב נימוס החזירה את האבדה. המכשפה ייבשה את השרביט בקצה בגדה. עכשיו נשמע קרקור גנדרני ומפתה, אולי אפשר לתפוס אצלך טרמפ על מטאטא? אפשר, שמעה צפרדע, והחלה לטפס, וחמישתם המריאו על מטאטא העץ. וכך המשיכו הלאה בין הר ובין מדבר. קיפצה צפרדע משמחה, אך המטאטא נשבר. חתול, כלבלב, צפרדע באמצע הטיסה צנחו, נפלו, התגלגלו ישר לתוך ביצה, ועל חצי המטאטא נותרה המכשפה. פתאום קול שאגה נורא נהם רעם סביבה. אני דרקון בן רשע, פתח ובצרחה, ומתכונן לזלול. מכשפה לארוחה. לא, קראה המכשפה, בורחת על רכבה, ואחריה הדרקון יורק אש להבה. הצילו, היא צורחת, מיד היא מנחיתה, והיא חיפשה, אך אף אחד לא בא לעזרתה,
בינתיים הדרקון כבר כאן. שיניו כבר חשופות. היום אזלול מכשפה. עם כל התוספות. אך בדיוק כשהדרקון פתח בסעודה, מן הביצה התרוממה מפלצת מפחידה. גבוהה, כהה ומלאה, קוצים נוצות כנפיים, עם 4 ראשים והמון זוגות לפיים. וכשהשמיע את קולה, פרצה מפי המקהלה. היא קרקרה, היא טרטרה, צווחה נבחה וללה. נוטפת בוץ ומים, קראה מן השלולית. עוף מפה דרקון, המכשפה שלי. הדרקון המבוהל נסוג במהירות. סליחה, גמגם וברעד. זו כנראה טעות. היה נעים מאוד, אבל יש לי סידורים. פרס כנף ואף לו, אף מעבר להרים. אז התנפנף לעורב. נטרע לה הצפרדע. הכלב עוד פלט קצת בוץ והחתול קרטע. תודה זמרה המכשפה. מה שנכון נכון. בלעדיכם הייתי כבר בבטן הדרקון. אז מילאה את הקלחת והבעירה אש מתחת. ובלחש כל פזמה, כל אחד ימצא דבר מה. זו כתפה לפרח. זה מצא לו את סטרובל. זה ענף יבש. זה עצם. והנה, כבר מתחיל הקסם. את הכל השליחו יחד, חיש מהר אל הקלחת. ובשרביט המכשפה את כל אלה ערבבה. קצת הוסיפה, קצת טיבלה, לחשה ומלמלה. איגיתי, טיגיתי, טגתי, טה. ואוף, קפץ לו. מטאטה. ואיזה מטאטה. עם מושב לכל נוסע. כן מלמעלה לעורב. ומקלחת לצפרדע. יש קראה המכשפה. חוגגת וצוהלת. ואוף, כולם המריאו על מטאטה הפלא.